אחד מאיתנו צריך להגיד, אדם כי יקריב מכם קורבן השם. כן, מכם. תביא עוד יהודי לשיעור תורה. קח יהודי לשבת, אליך הביתה לראות מה זה שבת. תביא אותו לבית הכנסת בפורים, לשמוע מקרא מגילה. תגיד לו, בוא, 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 לא, לא, הקריקודים. אני יודע, בלבולי מוח. כל הכסף הזה שזורקים שם בזיקוקים, את כל הכספים האלה לקחת לעזור לזוגות צעירים. לעזור לחיילים. אנשים אומרים, אנחנו לא בעד חיילים. הנה אני. איך אני? כל הכסף שנזרק פה במדינה על שטויות ואבנים, אני אומר לכם, אני מקבץ לו זה מיליארדים. לוקח את הכסף הזה, וכל חייל ששירת במדינת ישראל, הנה אני אומר לכם, אני אומר לכם, כל חייל ששירת במדינת ישראל, נותנים לו עזרה בקניית דירה. לא, לא, לא אמרתי אברכים, לחיילים, כן. אני הייתי רוקד בשביל זה, מוכן לרקוד בשביל זה ברחובות. הוא שירת את המדינה, הוא קרא את החיים שלו 3 שנים, ואחרי זה הוא גם הולך למילואים והוא משרת, למה שהוא לא יקבל? הכי מצחיק. בא עולה מרוסיה, עולה מאיזה חור, נותנים לו הטבות מה שהחייל לא מקבל. בואי הנה, זה בא ככה. כגדילה, כגדילה, מקבל מה שהוא רוצה. כגדילה, כגדירה, כגדירה, כגדילה, הביתה. כך אוטו בלי מיסים, כך זה, למה שהחייל לא מקבל את זה גם? לא מגיע לו. הוא עשה צבא, תן לו אוטו בלי מיסים. איך אני? הנה, אני אומר לכם, פה על הבמה הזאת, הלוואי, אני מוכן, אני ראשון שחותם על זה, 10 אצבעות. מגיע לו. מי ששירת טוב כך, לא שירת לא יקבל, אין בעיה, אין לי בעיה עם זה, תן לו, אבל נותנים, אני שואל אתכם שאלה, מעריכים את מי שכבר עושה צבא? מעריכים? איך האידיוטית הזאת? שמעתם את זה בטח שדיברתי עליה. אושרת קוטלר, אתם יודעים מה היא אמרה? שולחים חיילים לצבא כדי שיחזור לנו בהמות. שמעתם? חיות ובהמות. הוא הולך מקריב את החיים שלו בשבילך, יפוסטמה, יפוסטמה, הוא מקריב את החיים שלו בשבילך, וזה מה שיש לך להגיד, לו, להגיד עליו. שאיזה דתי אמר ברחוב משהו על חייל, כולם קמים וצועקים עליו. אושרת קוטלר, זה מה שאתה אומר, זה רבי אהרון קוטלר, זה אושרת קוטלר, זה גדולת הדור, הגדולה מדור, מתחנת דלק דור. תגידו, אתם רציניים? מה זה השטויות האלה? מי שקם על חיילים צריך להגיד לו, חבוב, שב, תרגע. מה זה השטויות האלה? תגידו לי. אני לא מקבל את זה, ואני חושב שכל מי שבן דעת לא צריך לקבל את הדברים הללו. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, אם היה כאן באמת שכל של תורה, העולם הזה היה נראה אחרת לגמרי. אחרת לגמרי. מורחים לנו את המוח בשטויות ובאבלים. אנשים מאמינים במשהו שלא קיים, בשטויות, באבלים. זה מה שמצחיק אותי. אתמול בא לי למשרד אימא אחת. כבוד הרב, הבן שלי התקלקל, הוא לא מאמין באלוקים. היא מתפחד וזה. למה את אומרת שהוא לא מאמין, הוא מאמין? אתם לא מאמינים מה זה. אמרתי לו, הוא מאמין. הוא אומר לי, מאיפה אתה יודע שאני מאמין? אמרתי לו, אתה מאמין. אין יהודי שלא מאמין. אין יהודי שלא מאמין. אתה מאמין. אבל יש לך הפרעות, אתה רוצה כל מיני דברים, וזה סותר לך את האמונה, זה גורם לך כביכול להרגיש קונפליקט, ויש לך הרגשות לא נעימות שאתה מצד אחד מאמין, וזה, אז זה מעדיף לא להאמין כדי לעשות מה שאתה רוצה. אתה צודק, אני מאמין. אמא שלו, אז למה אמרת לי שאתה לא מאמין? אמא שלא צועקת לה. אמרתי לה, כי את לא יודעת לדבר איתו. הוא מאמין. אני בטח שאני מאמין. מה זאת אומרת, מה אני מאמין? אני מאמין. אני בטח שאני יודע שיש אלוקים. אני מאמין ש... בטח שהוא מאמין. יש מישהו שלא מאמין? כולם מאמינים. כולם מאמינים. אתם יודעים מתי הם מזכרים הכי הרבה שהם מאמינים? שיש איזה בעיה ואיזה צרה? או, אתה רואה פה את גדול המאמינים? עומד ליד הכותל. נותן נגחות, בוכה, בועט, משתולל, ספר תהילים, רבי שמעון, רבנים, תפילות, צדקות. בצבא, מתחת לפגזים, שמע ישראל! תגיד שמע ישמעאל, מה יש לך אתה? לא, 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 מה קרה? פה זה מתגלה, אתה יודע בדיוק את האמת. כולם מאמינים. רק הם מנסים לטשטש את זה. ובטלוויזיה עוזרים להם לטשטש את זה מאוד טוב.